כבר קרוב לשני עשורים שאנו חשופים לעולם באמצעות המדיה הדיגיטלית. כן, הכללים השתנו, ומה שהביא אותנו עד הלום לא ישאיר אותנו כאן אם לא נצעד יחד עם הקדמה, נתפתח ונשאר רלוונטיים. סרטוני תדמית הם העתיד של היום. כבעלי עסק, עליכם להקפיד על הוויזואליות שלכם ושל השירותים אותם אתם מספקים. לדוגמה, המוצרים אותם אתם מוכרים או משווקים. אם לא תדאגו לצילום מקצועי, המסר ללקוח לא יעבור. בנוסף, תמונת התדמית שלכם באתר הבית או בדף הפייסבוק העסקי חייבת להיות מקצועית ולשדר אמינות כלפי הלקוח. חשוב לציין שתמונת תדמית צריכה להיות גם אמנותית. כמובן גם סרטוני תדמית. בהם תייצגו את עצמכם ואת העסק שלכם, בדיוק כפי שאתם רואים פה. כי כשאתם חושפים את עצמכם לקהל שלכם, הוא נמשך אליכם יותר. ערו מקצועיות ושדרו אמינות ואותנטיות, והסרט כבר יעשה את שלו. התקשרו עכשיו, הבטיחו לעצמכם את העתיד כבר היום. גילה אזולאי, צילום אמנותי לקידום עסקי.